אני יודעת לעשות את זה, ואני לא אצטרך לשלם אלפי דולרים על ליווי, כי זה עולה אלפי דולרים. ובסופו של דבר, החיים שלי הובילו אותי לקנות די הרבה נכסים, ולקנות גם למשפחה שלי, ולקנות לחברים, ולקנות להרבה אנשים מסביב, מה שהוביל אותי לחשוב שזו הייתה החלטה ממש טובה ללמוד לעשות את זה לבד, ובסופו של דבר, כשהייתי די אומללה מכל מיני סיבות, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל כשהייתי די אומללה במקום שהייתי בו בחיים, היה לי לאן לעבור. וזהו, ואז כאילו, ממש אחרי שנתיים או שלוש, שכבר רכשתי כמות די יפה של נכסים, אני פשוט עזבתי את ההייטק ופתחתי עסק שנקרא Be Smart Invest, תהיו חכמים, תשקיעו, אוקיי, כי זה הדרך ממש לחיות, לדעתי לפחות, וליאור גם חושב ככה. וזהו, ופשוט התחלתי פול טיים, בסקייל הרבה יותר גבוה, התחלתי לגמרי לעבוד במדלן. מאז עשיתי באמת בערך 50 עסקאות, או אפילו יותר, עשיתי מדלן מניב, עשיתי פליפינג, וגם מנטור אישי, אחד על אחד, לאנשים שרוצים להיות כמונו, לאנשים שרוצים לדעת איך להיות יזם נדלן בארצות הברית. עכשיו, יזם נדלן לא חייב ללכת ולהקים עכשיו מולטי פמילי גדול לבד לגמרי, לא, יש שלבים. אפשר להתחיל מקניית נדלן מניב לעצמך, להתחיל מפליפ, owner financing, Airbnb, יש הרבה מאוד אסטרטגיות, כמובן, ומי שרוצה ללכת עם קונסטרקשן, גם זה אפשר. אבל שלפני זה אני ממליצה לעשות איזה אחד או שתי פליפים, להבין קצת איך הולך, הבנייה, הכל, פרמיטים, כל התהליכים האלה, ואז לעבור לדברים יותר מורכבים ויותר כיפים ויותר מאתגרים, שתאמינו לי, יש הכל מהכל במדינה בארצות הברית, בכל לבל שתרצו לעסוק בו, זה קיים. מעולה. בוא נעבור על כל אחד מהמפגשים, של המפגשי בסיס והמפגשים המתקדמים. סבבה, אז אוקיי, אז כמובן שכדי להתחיל קודם כל להשקיע במדינה בארצות הברית, השוק מציע לנו מיליוני שווקים, ואנחנו צריכים לבחור את השוק שנשקיע בו, אז כמה שאנחנו נדבר על איך לתפור שוק להשקעה ולחקור אותו, אנחנו יכולים לחקור אחד ביחד, ואז אני אתן לכם את הכלים, ואחד מהתלמידים יחקור, ואנחנו נעבור את התהליך הזה ביחד. שיעור שלישי זה שיעור מאוד מאוד חשוב, כי בעצם אני חושבת שאחד הדברים הכי חשובים שאנחנו באים לעסוק במדען בארצות הברית, גם אם אנחנו טסים לשם, תמיד אני מכירה אנשים שטסים כל חודש גם לארצות הברית, ויש להם צוות מקומי. צוות מקומי זה פשוט הכרחי, וזה המפתח שלנו להצלחה. על זה בעצם אנחנו נקום וניפול להצלחה שלנו בארצות הברית. צוות זה לא חייב להיות משהו שלא משתנה לעולם, צוות זה משהו גנרי, אנחנו עובדים עם אנשים, אנחנו לא מסתדרים איתם, זה בסדר גמור, שאנחנו מחליפים אנשים בצוות ועוברים הלאה, קבלנים מתחלפים הרבה, חברות ניהול גם, אני גם סוכנים, החלפתי, אין מה לעשות, אנחנו משחיזים את זה ועובדים, עובדים, עובדים, עד שמגיעים לצוות שמורכב מאנשים שהכי מתאימים לנו באופי, נסיכים ונסיכות, ופשוט ממשיכים לעבוד חזק עם הצוות הזה, זה בהחלט אפשרי, כמו שאני עשיתי. זה מה שאני עשיתי, זה באמת מאוד אפשרי, ולגמות את הצוות הזה, ולהתחיל להשקיע במדלן. וזהו, בשיעור 4, אנחנו פשוט ניקח עסקת רנטל לדוגמה, נדבר על איפה מוצאים עסקאות, ואז אנחנו ניקח עסקת רנטל לדוגמה, ננתח אותה, וכמובן מההתחלה עד הסוף. פשוט ננתח אותה מההתחלה עד הסוף. איך אני לוקחת כתובת ומתחילה לחקור אותו, ומגיעה לכל מיני מסקנות לגביו, עד המספרים. מהמסקנות של הנכס והשכונה ועד המספרים. אני גם מסביר את החשיבות של חקירה באינטרנט וחקירה בשטח. אנחנו חוקרים באינטרנט, זה נכון, יש מלא מידע, הכל טוב ויפה, ואז אנחנו גם חוקרים על ידי יצירת קשר עם אנשים בשטח. זהו, זה היו הארבע שיעורים הבסיסיים שבלעדיהם פשוט אי אפשר להתקדם לאנשהו. אני כן חייבת לעבור את אני חייבת להגיד לכם את השלב הזה כדי לעבור לשיעורים המתקדמים. אנחנו פשוט נהיה חייבים לעבור את החומר בסיס, וכמובן, גם על כל השיעורים האלה, גם אם לא כתבתי, אנחנו נדבר הרבה על state of mind, אוקיי, של מה שאנחנו עושים, state of mind של יזמות, והתמודדות עם אתגרים, והתמודדות עם קשיים, והתמודדות עם כל הדברים האלה, מה שבהחלט אפשרי להתמודד איתו, רק אנחנו צריכים להיות ב-state of mind הנכון, נדבר על זה גם. שיעור מספר 5, אנחנו נדבר על כל הסכנות שעורבות לנו בדרך וכל הדברים שלא מספרים לכם, גם בנדלן, גם בפליפ. אחרי זה אנחנו נדבר על תהליך רכישה, איך הוא נראה.
אוקיי? כי הוא מורכב, אנחנו נדבר על תהליך רכישה מול הולסלר, תהליך רכישה במרקט, ב-MLS, כל השלבים שאנחנו עוברים, באינספקשן, אם מחליטים לקחת או לא, חברת טייטל, מתי, כל התהליך שעושה חברת טייטל, הרקורדינג, מתי הנכס מגיע אלינו, מתי אנחנו יכולים להתחיל לעבוד בו. בשני השיעורים האחרונים, אנחנו פשוט נדבר על ניהול עסקת פליפ וניהול פרויקט גדול מרחוק. האמת שבדיוק סיימתי פרויקט אחד גדול כזה, לא סיימתי אותו את המחירה, אנחנו רק, זה פרויקט מאוד גדול, השיפוץ היה בערך 110,000, עשיתי שם עבודה, המון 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 דברים הוחלפו, כל הבית כמעט הוחלף לגמרי, הוא עולה לשוק ממש עכשיו, לא ביום שישי או ביום שבת נעלה אותו, מסיימים רק ממש דברים אחרונים בו, יש הרבה מאוד תובנות מהתהליך הזה, באמת, הרבה מאוד תובנות, כל פליפ, כל עסקה, לומדים המון דברים, זה פשוט מדהים, תמיד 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 יש מה ללמוד, מאוד מעניין, ובעצם השיעור 7 ו-8 נדבר על עסקת פליפ, בכלל מה זה, איך ניגשים עליה, איך עושים את הדברים האלה, וניהול פליפ מרחוק. זה בעצם כל השיעורים שאנחנו הולכים לעבור. לברי מזל שהצטרפו לתוכנית הזאת, שאני אלמד אתכם בדיוק איך זה להשקיע. ואני רוצה להגיד לכם שזה בהחלט אפשרי. אני נוסעת לארצות הברית בין 4 פעמים בערך בשנה, תלוי בגודל הפרויקטים. ככל שיש לי יותר פרויקטים, אני נוסעת יותר. כנראה השנה אני אעשה קצת יותר, כי לקחתי הרבה יותר פרויקטים. אבל הרבה מאוד עבודה אני עושה מפה, הרבה מאוד עבודה אני עושה מזה שהרכבתי צוות שאני יכולה לעבוד איתו, שאני סומכת עליו, שאני יודעת שהם רוצים שיהיה לי טוב, כי אם יהיה לי טוב ויחסי עבודה איתי יהיו טובים, אז אני אביא יותר ויותר עבודה. ואני באמת, מה שנקרא, הם אומרים לי, you bless me, I bless them, ואני מביאה להם הרבה מאוד עבודה, לקבלנים טובים שאני עובדת בהם, לסוכנים, לחברות ניהול, וכל האנשים בצוות שלי, האינספקטור, הכל. כל מי שטוב איתי ועובד איתי טוב, אני רק מברכת אותם ביותר עבודה, כי אני לא עובדת רק עם ישראלים. אני מכירה הרבה הרבה מאוד אמריקאים, הרבה אמריקאים פונים אליי, אני פעילה בכל מיני קבוצות אמריקאיות גם, ושם זה באמת הכל עניין של המלצות. אז אנשים שטוב לי לעבוד איתם, אני ממליצה עליהם בכיף גם לאמריקאים, והם מקבלים אפילו יותר עבודה, אז זאת אומרת שיש להם אינטרס, לשאוף ליחסי עבודה מאוד טובים איתי. אז הרבה מאוד מעבודה אני מצליחה לעשות מכאן, בגלל כמובן גם הכירות טובה עם העיר, גם כי כל פעם שאני נוסעת לשם, אני עושה עבודת מחקר וחקירה, ועדיין מסתובבת בכל העיר, ועדיין מדברת עם כל מי מכירה אנשים חדשים, יוצרת קשרים, עובדת עם עוד אנשים, לומדת עוד יותר, חוקרת עוד שכונות, עוד מקומות, העיר מאוד מאוד גדולה, כל הזמן של לחקור עוד ועוד מקומות, עוד מאוד אזורים, ההיכרות שלי עם העיר, ההיכרות שלי עם האזורים, והעובדה שאני מטפחת את הצוות שלי ובונה אותו ושומרת על יחסי עבודה מאוד טובים, מאפשרים לי לעבוד גם מכאן. כמובן שזה חשוב לנסוע את כל העבודה שלי. אני רוצה להדגיש פה נקודה אחת, שבאמת הייחוד שלך, שאת עובדת מהארץ. זאת אומרת, אנשים שאלו באמת במפגש הקודם, במפגש היכרות עם טל, שאלו אותנו, האם אתה מסביר איך לעבוד מישראל, וטל פשוט ענה, אני לא יכול להסביר איך עובדים מישראל, כי אני בניו יורק. אצלך, זה באמת האיכות, זה של חבר'ה שנמצאים בישראל, ורוצים לבנות את כל הקשרים, ילמדו ממך, איך את התחלת מאפס למעשה, איך פתאום פונים לקבלן, איך פונים לברוקר, ואיך מתחילים ליצור צוותים, והטיסות, ואיך לארגן את הטיסות, כל הדברים האלה, זה דברים שבאמת יכולים לשאול אותך מניסיון, איך להתארגן על, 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 בכלל להתחיל עם אנשי הקשר ועל הטיסות וכו', כי זה באמת משהו, בגלל זה גם השם של התוכנית שלך, זה לחיות רחוק ולהשקיע בארצות הברית. אתה מאוד צודק, אני רוצה להגיד שזה באמת, אני חושבת שהייחוד, זה שאנשים שחיים בארצות הברית, ישראלים, וכן תורמים המון לפורום ומלמדים והכל ברור, יש להם נקודת הסתכלות אחרת, וגם האפשרויות שלהם שונות. זה נהדר, זה גם טוב להראות את הנקודה הזאת. אבל באמת איתי, אני מראה איך להשקיע מפה. אין לי אזרחות אמריקאית, אין לי שם social security, אני לא מקבלת איזה שם הלוואות, בתנאים עדיפים או דברים כאלה, הכל. באמת ההתמודדות שלי עם כל השלבים, זה כמו אנשים רגילים מפה, ההתמודדות שלכם זה בדיוק ההתמודדות שלי. זאת אומרת, אני באמת יכולה להראות לכם איך עוברים את הדרך הזאת, נטו בלי מה שנקרא כאילו עטבות קודמות, איך לעבור את זה מפה, אתה צודק לגמרי, באמת התחלתי מכלום,
אני לא יודעת, כלום נדלן בארצות הברית, הדבר הכי שהיה לזה אנגלית, ידעתי אנגלית, לגבי וזה מזל, זה באמת קצת עזר. אז זה חבר'ה שממש מתחילים, ואנחנו גם עוד מעט נספר על המתנה שהבטחנו, זה גם מתאים לחבר'ה שממש אין להם מושג ירוק, ושאלו אותנו באמת הרבה חבר'ה, פתאום עובדים עם מישהו שיש לו כך וכך שנים ניסיון, אם זה מתאים למישהו שאין לו בכלל מושג, אז כן, זה מתאים לאנשים שבאמת רק נכנסים לתחום, אם לא עשיתם נדלן בכלל, או לא עשיתם נדלן בישראל ואתם רוצים להתחיל נדלן בארצות הברית, אולי אתם בכלל רוצים לעבוד עם מישהו שילווה אתכם וירכוש לכם, אבל אתם רוצים לדעת איך לדבר איתו, זאת אומרת, זה כמו שאתם לוקחים את הרכב למוסך ואין לכם מושג ירוק בשום דבר, או שאתם הולכים למוסך ואתם מתחילים להגיד, קרבורטור עושה לי רעש וזה, אז כבר מתייחסים אליכם אחרת, כי כבר יש לכם מושג, נותנים לכם נכס, לא יודע, אתם עובדים עם איזושהי חברה שנותנת לכם כתובת של נכס, איך אתם יודעים, זה טוב, לא טוב, אז פה תקבלו את הכלים, לשים את הנכס באתרים הנכונים, באתרים המסוימים, ואור תראה לכם איך להבין את האזור, איך להבין מחירים של בתים מקבילים, איך להבין אם זה עסקה שכדאי להתקדם איתה או לא, בסופו של דבר שלא יעבדו עליכם. אז פה יש לכם, אתם יכולים אחר כך להיכנס, אנחנו נשלח לכם את הלינק, שאלות ותשובות על התוכנית, יש לכם פה את לוח המפגשים של אור בדף שלה, המפגש היכרות זה מה שהיום, זה המפגשי בסיס, המפגש הראשון, פה זה עוד לא מעודכן, זה יתחיל באפריל. באמצע אפריל, אנחנו נעדכן את זה כן לאמצע. כן, אנחנו נעדכן, ואחר כך מפגשים מתקדמים, ואחר כך יש גם מסלול המשך, שתוכלו להמשיך בו, אחרי, למשל, אתם באמצע עסקה, אתם רוצים עדיין את המנטורינג, ופתאום, נגמר, מה אני עושה, את מי אני שואל, זה. אוקיי, אז יש לנו, חשבנו גם על זה, יש לכם פה סרטונים, להבין יותר על אור, המלצות, ועכשיו אני רוצה להיכנס קצת, עכשיו שהבנתם את התוכנית, אני רוצה להגיד לכם את ההזדמנות של מי שלמעשה מצטרף עכשיו בכנס היכרות. אז דבר ראשון, אנחנו נגיע לתמחור בסוף, מבחינת ההנחה, אבל אתם מקבלים מתנה מאיתנו, שזה מנוי שעולה כסף, מנוי לימודי אצלנו באתר, שלמעשה נותן לכם, זה אתם מקבלים מתנה, מאגר של מעל 500 קבצי נדלן, כל האקסלים שאתם יכולים לחשוב עליהם, מכתבים ששולחים ללנדלורדים, מכתבי קלוזינג של דוקיומנט וכולי, דברים שהיו עולים לכם הרבה מאוד כסף, אתם מקבלים את זה מאיתנו, מחשבוני נדלן, אוניברסיטת הנדלן, יש לנו עשרות סרטונים, גם כל הסרטונים של המנטורים, גם כל הרעיונות, שגם אור הייתה חלק מזה של הפודקאסט פורום מומחי הנדלן, שזה רק למנויים, אתם מקבלים את זה במתנה, וגם מכל הכנסים שלנו, כל הכנסים, הכל צולם, הכל נערך, כנסים שעלו כסף להשתתף, אתם מקבלים את האפשרות לצפות בכל הסרטונים האלה, כחלק מההצטרפות, זה באמת מתנה מאיתנו להשקה, ועוד פעם אני מזכיר שאתם תוכלו לראות את הסרטונים של כל המנטורים, וגם לפנות לכל המנטורים. עכשיו, בנוסף, מתנה לשלושה המצטרפים הראשונים, זה טורורום, אנחנו בשיתוף עם אור ויניב ברלינר, משיקים קורס נדלן אונליין, עם 20 מודולים. אינטרנטי. קורס אינטרנטי. אוקיי, רגע. הנה זה פה. קורס אינטרנטי עם 20 מודולים, אז עכשיו נציג לכם אותו, וזה השלושה הראשונים שמצטרפים למסלול של המנטורינג עם אור, מקבלים את הקורס הזה במתנה, אוקיי, אז אתם יכולים פה להיכנס, אנחנו נשלח לכם, אתם יכולים לראות את זה גם מהתפריט אם אתם בוחרים קורסים מובחרים, אוקיי, אתם מקבלים, כל מודול כזה מורכב ממספר טופיקס, כמו שאתם יכולים לקרוא פה, עם סרטון לכל טופיק שמסביר לכם באופן אישי, וגם פה אתם יכולים לפנות למרצים, תוך כדי צפייה בהקלטה, אתם יכולים לשלוח שאלות ויענו לכם. זאת אומרת, זה קורס שהוא אונליין, אבל הוא אינטראקטיבי עם המרצה. אתם יכולים לפנות למרצה, גם כן לרשום הערות לעצמכם, להוריד את זה אחר כך לוורד, וגם לפנות עם שאלות. אז יש לנו פה אינטרודקשן ופרופיל של משקיע,
בחירת שוק להשקעה, חקירה מעמיקה של השוק, הקמת האופרציה, All Sailing, זילו, שזה אחד מהאתרים המפורסמים לחקור ולראות נכסים, חקירת נכס באזור הנכס, מציאת עסקאות מתחת למחיר השוק, תהליך הרכישה, מסע ומתן, עבודה מול קבלנים, שיפוץ, פוקוס על פליפ, ניהול סיכונים, פיתוח וחוזים, ניהול השקעות על ידי חברות ניהול, מחירה, חשיבות המינוף בהשקעות, והניהול העצמי. אוקיי, אתם יכולים לראות פה את המדריכים. אני חושבת שהקורס הזה מאוד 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 מקיף. אני ועניב שם, באמת, כל מה שאנחנו יודעים, כל הידע שלנו מוכנס למסודר בנקודות, נקודות, נקודות, מההתחלה ועד הסוף, דרך כל התהליך הנדלני שצריך לעבור, שם זה מאוד רחב ומעמיק ומוסבר, עם גרפים וטבלאות אקסל וצילומים של מסך, ושם באמת השיעורים רחבה, טובה, עם קרקע שנותנת באמת קרקע מאוד טובה לכל מי שרוצה מקבוצה להשקיע, להתחיל לעשות את זה, באמת שם זה מאוד. אני יכול להגיד לכם שאנחנו עובדים על התוכנית הזאת מעל שנה, המון המון עבודה הושקע בה, המחיר שלה מעל $700, 2,500 שקלים, זה מוביל אותי, בשביל לא לקחת לכם יותר מדי זמן, את ההזדמנות שלכם עכשיו. אתם יודעים שההשקה זה פעם אחת בלבד. עכשיו אנחנו בשלב ההשקה, אוקיי, אז יש לכם פה את העלויות, אז נגיד לכם את המחיר הרגיל של התוכנית, מה שיהיה אחרי ההשקה, ואת המחיר עכשיו בהשקה, שההשקה זה מחזור ראשון של כל מנטור. אוקיי, אז המחיר הבסיסי, זה התבסס על מחיר של שעת מנטורינג, עשינו סקר באתר למי שזוכר, מה לפי דעתכם צריכה להיות שעה של מנטורינג, לקחנו את מה שאמרתם, אז זה המחיר הבסיסי של 500 שח, שזה אתם אמרתם ששעה של מנטור 500 שח, זה מחיר שהוא מאוד נגיש, ומחיר שהייתם שמחים אם הייתם יכולים לשלם. אז המחיר הרגיל של חבילת הבסיס, 4 מפגשים הראשונים, 4,000 שקלים. מחיר חבילה מתקדמת, 4,000 שקלים, אם אתם לוקחים מראש את שתי החבילות, המחיר לשעת מנטורים יורד ל-450 שח, 7,200 שח לשתי החבילות. עכשיו, חשוב להדגיש שיש לנו שתי מסלולים, יש לנו את מסלול הגרעין, שזה 5 מתלמדים, שהם מדברים, משתפים מצלמות, הם ממש כאילו יושבים בכיתה, וכל התהליך עובר מולם, הם גם מקבלים את כל המתנה של הקפצי נדלן וכל ולצפות בסרטים של כל המנטורים וכל ההקלטות של פאנל מומחי הנדלן, זירת הנכסים באתר וכל הדברים האלה, זה חלק, רק הגרעין מקבל את זה. ויש לנו בנוסף צופים אקטיביים. מה זה צופים אקטיביים? זה מה שאתם עכשיו. אתם צופים בנו, אתם, אין לכם אפשרות לדבר, אור יכולה לשדרג אתכם, אור יכולה לשדרג אתכם לאפשרות של דיבור, יש לכם אפשרות לשאול שאלות, אתם כותבים את השאלה באזור של ה-questions במערכת, ואו מזמן לזמן תעצור ותיקח שאלות למעשה מהקהל, מה שנקרא, זה נקרא צופים אקטיביים. המחיר של צופה אקטיבי הוא 50% מאשר של גרעין, כלומר ל-8 שעות מנטורינג 2,000 שח, המתקדמת גם כן 2,000 שח, שזה מוריד את המחיר ל-200 שח בלבד לשעת מנטורינג, אוקיי? ואם אתם לוקחים בנוסף, 3,200 שח, אוקיי? אז פה יש את ה-Webinar Special, שזה להיום, שזה גם מוגבל ל3 מצטרפים הראשונים, הורדנו את המחיר לשעת מנטורינג ל-175 שקלים, חברים, אוקיי? כמו שאמרנו, אנחנו מהיצרן לצרכן, בלי פערי תיווך, באמת להנגיש את התוכנית בשבילכם, מחיר חבילת בסיס, 8 שעות, 1,400 שח, מתקדם 1,400 שח, אם אתם לוקחים את שתיהם, רק 150 שח לשעת מנטורים. עכשיו מנטור שלמד שנים, בעל המון המון ניסיון, ובא ועוזר לכם גם מעבר לשעה הזאת. אותו שעה וגם כל השבוע לענות לכם על שאלות, ומלווה אתכם בכל התהליך. 2,400 שקלים בלבד, למי שמצטרף עכשיו לתוכנית, מי שכבר נמצא בגרעין מנטור מיינד אחר, מקבל עוד 10% הנחה על המחיר הזה, וכמו שאמרנו, השלושה הראשונים, מקבלים במתנה מאור את קורס האונליין, שהעלות שלו אתם יכולים לראות באתר, אני לא זוכר בדיוק, אז 2,500 שקלים, אני לא זוכר בדיוק כמה זה בדולרים, 2,500 שקלים, זה $730. המחיר של הקורס יותר מהמחיר בהשקה פה, ואתם מקבלים את זה במתנה. אוקיי, אז באמת לא לפספס את ההזדמנות.
עכשיו, אנשים שואלים לגבי מדיניות ביטולים, אז יש מדיניות ביטולים רגילה, לא בהשקה, שזה לאחר מפגש ראשון 85% מהבסיס וכל המתקדם, אחרי מפגש שני 50% מהבסיס והמתקדם 100%, ובגלל אתם עוד לא מכירים, אתם חדשים, אתם חוששים, באמת אנחנו פה לתת לכם כמה שיותר להרגיש בנוח, בתקופת ההשקה, שאתם מנסים את התוכנית, שבועיים לפני, החזר מלא, שבוע לפני, החזר מלא, לאחר מפגש ראשון, החזר מלא, אחרי מפגש שני, אתם מקבלים 85% מהבסיס, ואת כל המתקדם, זאת אומרת, אין לכם פה מה להפסיד, אתם יכולים להצטרף, ואחרי המפגש הראשון, להגיד, וואלה, זה לא בשבילי, תקבלו החזר, כמובן שאנחנו מזכירים לכם שהקבוצה, Mentor Mind, אם אתם לא סגורים על זה, שזה מה שאתם רוצים לעשות, אם באמת אתם רואים שזה לא מתאים אחרי המפגש, אז לא מתאים, אבל באמת תבואו ברצון, לבוא ולעשות ולהצליח, כי תחשבו שקבוצה מתחילה להתגבש, ופתאום נעלמים להם אנשים, ואנחנו אומרים לאנשים אחרים לא, כי אתם למעשה לקחתם את המקום. אוקיי, אז מבחינה הזאת, כמובן, פשוט להיות עוגנים. אנחנו עוגנים איתכם, תהיו חזרה עוגנים איתנו. אז זהו, אז אם אור יש לך עוד מה להסיף, או אם יש איזשהם שאלות, אתם יכולים לשאול, יש לכם פה בצד ימין questions, בואו נראה, כתוב ברוקלין, בואו נפתח את זה. אני רוצה להיכנס לתחום הנדלן, גר בברוקלין. מעולה, שמע, אם היית עכשיו בא לקורס אופליין בישראל, אני אומר לך, אין בעיה, קח כרטיס טיסה, קח מלון, תפנה לעצמך חודשיים, 20,000 שקל אתה סוגר עניין, טס לארץ ובא לקורס. פה, בכלל אתה משלם בדולרים, זה אתה אוכל שניצל, אתה כבר שילמת את העלות של של המנטורינג הזה. יש פה שניצל בברוקלין. בברוקלין. יש, יש, בקראון הייטס. אתה מבין, שמע, זה באמת, העלויות שלנו להפקת התוכנית זה הרבה יותר ממה שזה פה בהשקה. אנחנו באמת פורום שבא לעזור לכם, בא לקדם אתכם, אתם יוצרים קשר אישי עם מנטור, עם אור קיצ'ין, שאחר כך תרצו לעשות את העסקאות, קיצ'ין, אני כל הזמן כותב את זה, אני לא יודע לי להגיד, אתם יוצרים פה קשר ישיר עם בן אדם, עם המון ניסיון, יוצרים פה חברויות, אור בחורה מאוד נחמדה, תשמח לעזור לכם, וכמובן תרצו להיעזר בה, לעסקאות וכולי, דרך אגב, אור גם חברה מה שנקרא יזמית מורשת, אנחנו מכירים אותה, יודעים שהיא לא תעבוד עליכם, אז אתם אפילו מקבלים הנחה, אם אתם מתקדמים לעסקה איתה, יש לכם הנחה בדמי ליווי, אז חברים, אנחנו פה בשבילכם, הנגשנו את זה בהנגשה של ההנגשה. ליאור, יש שאלה. כן. אלכס מבקש שאתה יכול לחזור על עלויות. כמובן, כן, אני רואה את זה פה. כמובן, נחזור על העלויות. אני מניח שאתה רוצה שנחזור על העלויות המיוחדות להיום. דרך אגב, כל העלויות נמצאות פה באתר. כל נושא המנטור מיינד, בשביל להקל עליכם, במקום לכתוב פורום נדלן USA, אתם יכולים פשוט לכתוב מנטור מיינד, מנטור ומיינד, .co.il, ואתם תגיעו לדף הראשי, של מנטור מיינד, אנחנו אל תדאגו, נעצב את זה יותר ונעבור, אנחנו כרגע באמת ניסינו לחסוך כמה שיותר עלויות להנגיש את זה בשבילכם, ופה בלימוד אתם מגיעים בסוף לקישור האחרון של עלויות. מה העלויות? כן, רק רגע. רגע, מה העלויות למי שלא מתחבר היום? שמה? הנה, יש פה עלויות והרשמה, לוחצים פה קישור האחרון, שמרנו את זה לסוף פה, ופה יש לכם את המחירים הרגילים שיהיה אחרי ההשקה והמחירים המיוחדים להשקה והמתנה הזאת של הקורס, אתם עוד מעט תראו את ההשקה של הקורס ואת העלויות שלו, זה באמת מתנה חד פעמית, אוקיי, לתת את הקורס הזה במתנה זה באמת משהו שהוא חד פעמי, תקפצו על זה, אוקיי, שלושה ראשונים מקבלים גם את הקורס מתנה, זה לא משהו שיחזור, אוקיי, אתם יכולים להבין את זה, הקורס הזה עוד מעט יהיה משווק בנפרד, בלי תוספות, בלי עניינים, יש לכם פה באמת הזדמנות מאוד גדולה, באמת לעזור פה לחבר'ה, המטרה שלנו בסופו של דבר, חבר'ה שיגידו לנו, הצלחנו לעשות עסקה, בעזרת המנטורינג, בעזרת הקורס, בעזרת הפורום, אנחנו השגנו את המטרה שלנו, אז עוד פעם,
יש לנו שני מסלולים בהשקה. המסלול הרגיל לשלושה הראשונים, המסלול הבסיסי והמתקדם 2400 שח. אם אתם הולכים על צופים אקטיביים, שזה מה שאתם עכשיו, אתם רואים את כל ההרצאות, יכולים לשאול שאלות, אין לכם אחר כך גישה להקלטות, אין לכם. אין לכם גישה להקלטות, אין לכם גישה להקלטות של מנטורים אחרים, אין לכם גישה לפורום תמיכה. זה יכול להיות לכם גם אופציה לנסות ולשדרג. אתם יכולים להתחבר בתור צופה אקטיבי, 1200 שח, תעברו, למרות שעם המדיניות החזר כספי, אתם בכל מקרה יכולים להירשם ולהיות במפגש הראשון, ואם תצטרכו לוותר. אבל זה גם אופציה, אתם יכולים להצטרף בתור צופה אקטיבי, לצפות, אבל כמובן שצופה אקטיבי לא מקבל את המנטורינג האישי, לא מקבל את התמיכה האישית, לא מקבל את שיעורי הבית, לא עוברים איתו על המטלות, לא עוברים איתו על אותם נכסים שהוא בדק ולראות איך הוא עשה, לא במהלך השבוע ולא במהלך התוכנית. המנטורינג האישי זה חמישה, והם אלה שיש להם את הזכות דיבור, ואלה שמקבלים את המנטורינג האישי. אוקיי, אבל זה 1200 שח, עוד פעם, מחיר לכל כיס. אז יש לכם את זה פה, וכמובן הקורס, השלושה הראשונים יקבלו מתנה, אתם יכולים לראות באתר שתבנו לקורס, המחיר שלו 2500 שח, שזה גם מחיר שווה לכל נפש, אם אתם מכירים מחירים של קורסים, דיברנו הרבה על התמחור, והיה לי פה חשוב באמת להנגיש את הקורס הזה לכמה שיותר אנשים, בשביל שתקבלו את המקסימום. אז זה אמנם קורס אונליין שאתם צופים בסרטונים, אבל יש פה את האינטראקטיביות שלו, שאתם יכולים לבוא ולשאול גם פורום תמיכה אחר, מבחינת יש של המנטור מיינד ויש של הקורס, פורום תמיכה, אתם יכולים לשאול שאלות, וגם מין צ'אט כזה שאתם שולחים שאלה למנחה, הוא רואה את זה, לא בזמן אמת, אם הוא מחובר הוא יראה את זה בזמן אמת, אתם יכולים לפנות לחבר'ה אחרים שנרשמו לקורס, לשאול אותם גם כן שאלות. אז אני מקווה, אלכס, שעניתי על השאלה, ניסיתי כמה שיותר לענות על כל האספקטים, גם למי שאחר כך יראה את ההקלטה. אז זהו, אז אם אין לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לפנות אלינו, האם יש אפשרות לחלק לתשלומים? אודליה, אם יש לך קושי לשלם את זה בתשלום אחד, אז תדברי איתי, נשמח לעזור לך. התשלום זה הבעיה האחרונה שתהיה לך בשביל להצטרף. כמו שאתם רואים, אנחנו מנסים להנגיש את התוכנית כמה שיותר, בהחלט נשמח לעזור. אוקיי, אין בעיה. במיוחד בשלב ההשקה. תראו, התוכנית הזאת עוברת יותר ויותר תאוצה. כל דבר שהוא השקה, אנשים עוד לא מכירים, אנחנו מנסים לעשות את זה כמה שיותר איזי, מבחינת מחיר, מבחינת מדיניות ביטולים וכולי, תנצלו את זה. לפי המושן, לפי איך שאני רואה שזה מתקדם, אנשים יצטרכו בלי מפגש היכרות, כבר יתפסו מקום, תבינו, זה סך הכל חמישה אנשים, זה הכל, אנחנו פורום של 5,000 איש, אנחנו שוברים עכשיו את ה-5,000, יש באתר עוד איזה 4,000 איש, 10,000 איש, סך הכל חמישה למנחה, שהוא איתכם, תבין, זה לא איזה כיתה של 50 איש, הצופים אקטיביים יכולים להצטרף במקביל, אבל אותו מסלול מנטורינג זה סך הכל חמישה אנשים, אוקיי, זאת אומרת אחרי, אני יכול להגיד לכם שאצל טל רק סיימנו את המפגש היכרות, בום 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 בום, דרך אגב בשביל לפנות אליי, תגיעו לטופס פנייה באתר של אור קיצ'ין, תמלו, וזה לפי הקדימות של מי שפנה ראשון, אוקיי, זאת אומרת מי שמילא עכשיו את הטופס, נשים לכם את זה פה בצ'אט, אוקיי, אני שם לכם פה בצ'אט את הקישור, זאת אומרת, הקדימות הוא של מי שפנה הראשון, אוקיי, אתם יכולים לבנות בצ'אט הזה, יכולים, ניתן לכם פה גם שתראו עוד מידע על הקורס, אוקיי, אם משום מה אתם מסתבכים עם הטופס פנייה של מנטור מיינד, פשוט תלכו ליצור קשר, תגידו, מעוניין להצטרף, זה לפי קדימות, הכל נכנס למערכת ניהול לקוחות שלנו, אנחנו רואים טיק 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 מי ביקש ראשון, והוא יהיה בשלושה הראשונים שמקבלים את הקורס, אוקיי? זה מוגבל לשלושה, אין יותר משלושה, שלושה אנשים שמקבלים את המחיר המיוחד ואת הקורס, אז פשוט מי שפונה ראשון, הוא יזכה בזה, וזה באמת משהו שהוא חד פעמי.
אז זהו, אז שמחנו להיות איתכם, אם אין עוד שאלות, תודה אור, שהיית איתנו. תודה לאור. בכיף, אוקיי, אז יאללה חברים, נתראה בפורום, ולהתראות. לילה טוב. ביי ביי, לילה טוב.